לפני מספר חודשים, במהלך אחד האימונים נתפס לי הצוואר בצורה מאוד קשה, מאוד כואבת לי. אני סבלתי מכאבי גב תחתון והקרנה לרגל. היה לי הקרנה מהעורף לאזור הכתף, לאזור היד. סבלתי מאוד מהגב התחתון. ניסו כמה אנשים עזרו לי, לא כך הצליחו. I was in a lot of pain, I was not sleeping well, I had radiating pain. סבלתי כאבים לא נורמליים בכתף. הגעתי לעודד בעקבות כאבים ברגליים ובברכיים. שממש בקושי יכולתי להרים את היד וכאבים שהקרינו לי כל יום. אני הייתי עצבנית ומיואשת מהכאבים, אבל עכשיו אני מרגישה 10. מצוין. אחרי טיפול אחד כבר הרגשתי הקלה שממש לא יכלתי ללכת לפני זה. היד שלי חזרה לקדמותה ממש כמו שהייתה. Not only am I feeling I'm virtually pain-free to this day, I'm also much stronger, much more aligned in my body. הבן אדם חולל אצלי קסם. הטיפולים הוכיחו את עצמם. הצלחתי שוב ללכת חופשי וללא כאבים. כדאי למי שכואב שיבוא מהר. אחרי טיפול אחד המצב השתפר, אחרי טיפול שני אני כבר הייתי כמו חדש. יותר טוב מזה כבר לא יכול להיות. פתר לי את הבעיה ומודה לו. תודה עודד.